שלום לכם, אני שמח מאוד שאתם איתנו, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, אנחנו בשעתיים לערך של שידור חי, לעתים טיפה פחות, לעתים טיפה יותר, עורכנו באולפן ויחד אנחנו נוליך את השידור הזה, עורך הדין יורם שפטל, הידוע בכינויו שפטל. שלום לך יורם. שלום וברכה גם לך ולצופים. תרם כל דבר אחר, אני רוצה שתצפיתי ביחד וגם אתם מוזמנים למה, איך נכנה זאת, שידורון, פרומו, תכף תראו, בבקשה. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. תת אלוף אמיר אביבי, שלום לך, המייסד וראש הביטחוניסטים. אלן. שלום רב. אני בימים האחרונים, הדברים שקראתי ונחשפתי לגבי הדוחות, נקרא לזה ככה, או המסמכים, או הניירת, או אמירות שהגיעו לידי אהרון חליבה, האלוף אהרון חליבה. ראש אמן. ראש אמן. אני מודה שקשה לי יותר, אני לא יכול לסבור לך כמה קשה לי לקבל את זה, שבאו ואמרו לו וככה, וכל הסיפור שהוא ידע שזה בחג הפסח תוכננה הפעילות הזו והיא נדחתה, ומאחורי זה שום דבר לא ולא קורה כלום, וכל האמירות הוא ביטל אותם. האם הוא יכול להמשיך לתפקד בימי מלחמה עם כזה תיק כבד על גבו? תכף אני אשמע אותך שפטל. רגע, אמיר. תראה, קודם כל אני חושב שמה שקורה כרגע זה שאנחנו נמצאים באיזושהי הפוגה בקרב, ובזמן הזה יש לאנשים זמן להתחיל לחפור ולהתעסק בכל מה שהיה, וצפים ועולים כל מיני דברים שבגדול נכון להתעמק בהם בסוף המלחמה. אני חושב שגם מה שאומרים עכשיו שמזעזע אנשים זה קצה קצה הקרחון של אירוע שהוא הרבה יותר גדול בהרבה מאוד ממדים, אבל שצריך לברר אותו אחרי המלחמה, לעשות ועדת חקירה מעמיקה ויסודית, אוקיי. ולא להישען על חלקי, על אוקיי, חלקי, לפני, על חלקי מידע. בסדר, לפני ששפטל יגיב, והוא רוצה להגיב, הוא יושב ככה קפוץ שפתיים, רגע, חכה רגע, שפטל, חפנישקה אייסלוקשן. אני רוצה לשאול אותך שאלה אישית, ואיפה אתה בתוך כל העסק הזה של חשבון הנפש, הבא נאמר העתידי? תראה, אני בסוף הרי מוביל ארגון ששם התראה אסטרטגית למלחמה כבר לפני שנתיים בצורה מאוד ברורה. וממש תיארנו את הדברים ואמרנו מה יהיה ואמרנו שאין הרתעה ואמרנו שגם לא תהיה התראה ושזה יהיה תרחיש יום כיפור, אלא אם כן ניקח את האחריות בידיים שלנו, והצגנו את זה לראש המוסד ולנתניהו ובצבא ולראש המל"ל ולמשטרה, ויחד עם זה אני מרגיש ואני אומר לעצמי, אתה יודע מה אמיר? אולי לא עשית מספיק, לא הפכנו שולחנות, לא צעקנו, אולי היינו צריכים להיות יותר כמו בריק, הרבה יותר תוקפניים ולהגיד את הדברים בצורה ברורה, כי אנחנו את החבר'ה כאלה עם גישה נורא ממלכתית והם מכבדים את המערכת ולא לא הפכנו שולחנות, למרות שהצגנו דברים וכתבנו אחת מצב של 300 עמודים והצגנו אותה והלכנו וזה, אבל לא יכול שלא לחוש בסוף ידענו שמלחמה תגיע, וידענו גם בגדול איך היא תיראה. ובסוף לא הצלחנו לעצור את התהליך הזה, לא הצלחנו להפיל את הסימון לממשלה. אמר לי, כשאתה אומר, אמיר, כשאתה אומר שכתבתם את מה שכתבתם, ואנחנו מכירים לא מהיום, ואתה היית די הרבה פעמים כאן באולפן, אלה מסמכים חסויים שעברתם אותם רק
לראש הממשלה, לרמטכ"ל וכיוצא באלה. ברבים לא פרסמתם אותם, אני צודק או אני טועה? תראה, מה שפרסמנו ברבים, וזה גם הפך להיות כבר אז משהו מאוד ויראלי, זה קודם כל שהצגתי את עיקרי המסמך בכנסת, והווידאו שלי מתמצת את ה-300 עמודים האלה בכנסת, ואומר לחברי כנסת שם שיש רק שתי ברירות למדינת ישראל. יהיה בשנה שנתיים הקרובות מלחמה, ויש רק שתי ברירות, או תרחיש ששת הימים או יום כיפור. המדינת ישראל צריכה לבחור, ואם זה יום כיפור, זה יהיה, איך אמרתי את זה בכנסת, הפתעה של הלייף. זה יהיה אירוע שיבוא בהפתעה, וקראתי דרך אגב למפלגות להתאחד ולשנות את סדר העדיפות הלאומי ולהכין את הצבא ואת הציבור למלחמה, ממש בהבנה, חבר'ה, אנחנו הולכים למלחמה. זה וידאו שהפך להיות מאוד ויראלי, וגם התקציר דרך אגב של אחת המצב הזאת אנחנו פרסמנו באתר שלנו, זה לא היה סודי, היו שם מרכיבים אחרים שיותר מפורטים שהדפנו לא להציג את זה לציבור, אבל בהחלט את עיקרי הדברים והרעיון שהולך להיות מלחמה ואיך זה תהיה ושהיא תהיה רב זירתית וכל זה בהחלט אמרנו בצורה מאוד ברורה. תודה. יורם. טוב, אני רוצה להתייחס לשני עניינים שנובעים אחד מהשני. ההדלפות על כל מיני מסמכים כאלה ואחרים שראה או לא ראה ראש אמן. ראש אמן הוא כרגע מנהל את מלחמת המודיעין של מדינת ישראל. וצריך להרפות ממנו ולאפשר לו לעשות את זה בצורה הכי טובה. ומאחר וברור שלמודיעין יש חלק בביצועים של הצבא שלנו, של צבאנו וכוחותינו בעזה, אז נראה גם שהוא מתפקד מצוין במלחמה, ואת כל החשבונות איתו באמת לא לעשות רגע לפני שהירייה האחרונה נורית והחמאס מושמד צבאית ושלטונית וכל ארגוני הטרור. ובאותה מידה אסור לנו בשום פנים ואופן להתחיל לעסוק במה יהיה ביום אחרי. וזה מהסיבה הפשוטה. קודם כל, יש בכך משום שחצנות, משום שזה יוצא מתוך הנחה שכבר חיסלנו את החמאס, אבל עוד לא. ולא ראוי לחלק את אור הדוב לפני שצדו את הדוב. זה אחד. שתיים, לא פחות חשוב, מה יהיה ביום אחרי, זה ישר ייצור בינינו חילוקי דעות קשים תוך כדי הלחימה. אז בוא קודם נגמור את הלחימה, ורק אחר כך נתחיל להתווכח מה יהיה ביום שאחרי. ביום שאחרי נתחיל להתווכח מה יהיה ביום שאחרי. מספיק מה שנתניהו אמר, מה לא יהיה. לא יהיה חמאס, לא יהיה אשף. זה מספיק. מעבר לזה, בוא נשאיר את הכל אחרי המלחמה. אחרי שנצוד את הדוב, נתחיל לחלק אותו, ונתחיל לראות מה אנחנו עושים איתו. רוצה להגיב, אמיר? כן. כאילו, אני מבין את הרציונל של שפטל, אבל אני רוצה לומר שהחיים הם לא בדיוק כאלה, כי יש כבר עכשיו עבודות מטה שמתבצעות, גם בארצות הברית וגם אצלנו, על היום שאחרי, ואם אתה לא מתערב בזה ומשפיע ורואה שהכיוונים הם כיוונים רלוונטיים, אז בסוף תהיה פה דינמיקה שבסוף אלה שכן מתעסקים עם זה, הם יכתיבו מה יהיה, ולכן אנחנו לפחות שאנחנו רואים את הדינמיקה הזאת, אנחנו כן רוצים להיות מעורבים וכן להשפיע על מה שיהיה, ועל מה שיהיה הזה יש לו שני מרכיבים. יש לו מרכיב צבאי, ביטחוני, ויש לו מרכיב אזרחי. אני חושב שבמרכיב האזרחי, מה שאמר ראש הממשלה בגדול זה מספיק. זאת אומרת, גם אנחנו גם אפילו לא יודעים איך אזרחית, איך ייגמר כל הסיפור ברצועה, ומה יש שם לא ברור. צבאית, אני חושב שאנחנו כן יכולים לבוא ולסרטט מה צריך להיות, ואנחנו באים ואומרים, יש שני תנאים מחויבים. מבחינה ביטחונית, כדי שלא יחזור טרור לרצועה, לכשבאמת נעשה את העבודה ונשמיד את החמאס. אחד, זה שליטה מוחלטת על גבול מצרים, במובן הרחב של המילה, זה לא יכול להיות רק על הגבול עצמו, אלא על מרחב, נגיד על העיר רפיח.
כדי לחצוץ בין ולפרס בין הרצועה לבין מצרים, ששם כל אמצעי הלחימה נכנסים, והדבר השני זה חופש פעולה מבצעי מוחלט לצה"ל בכל מקום ברצועה, כמו ביוש. גם את זה נתניהו אמר באופן מפורש וחד משמעי הרבה פעמים. ולא עשה. כשאני אומר שלא צריך להתחיל להתווכח בפומבי כרגע מה יהיה ביום למחרת, זה מתוך הנחה ברורה שנתניהו אמר אותה. אחד, לא יהיה חמאס. שתיים, לא יהיה אש"ף. מה כן יהיה? שליטה ביטחונית מוחלטת של ישראל בכל הרצועה, ואכן, ובמיוחד בגבול בין עזה למצרים. זה כן, מעבר לזה, לא, כשאני מתכוון לוויכוח, שאנחנו נתחיל להתווכח מה יהיה, זה בעיקר הכוונה מבחינה פוליטית. האם אנחנו חלילה נקדם בגלל שחרור עזה מהחמאס, שתי מדינות לשני העמים, או לא, ואיך כן, ואיך לא, וכולי, לזה אני מתכוון. את זה אסור בשום אופן להתחיל להתווכח על זה תוך כדי הלחימה, רק אחריה. ואילו שלושה דברים, זה כבר נתניהו אמר. לא חמאס, לא אש"ף, ושליטה ביטחונית מלאה ומוחלטת של ישראל בכל הרצועה, ובראש ובראשונה בגבול בין עזה למצרים. אני רוצה להגיד לך שאני יוצא עכשיו מראיון בערוץ 13, וזה מדהים אותי לראות שעדיין יושבים אנשים באולפן ולא מבינים שהרצועה הולכת להיחבש. כאילו חושבים שאפשר לסלק את חמאס באיזה דרך ניסית בלי להשתלט על הרצועה ובלי לתאר אותה אחרי זה מבחינה צבאית, כיבוש צבאי ותיאור המרחב כמו שמקובל במתקפה. לכן אני משתמש בביטוי הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי. זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח.